7 נקודות מעיבודי כדור עבור חולון. אתה מנצל פשוט את הטעויות של הקבוצה המקומית. מגיע, עכשיו בן צבי מנסה לחטוף את זה, זה יהיה כדור של נהריה. לא? כן. מנו כאן לידינו לא היה בטוח אם זה חצי, אבל גיל גורדון שהיה קרוב יותר לאירוע, זה ששרק את העבירה. הפרה. מנו עוד לא התניע, אבל זה בסדר. הוא פוגע ברגע שני. שהשופט הקרוב ראה את זה. הניסיון פה לפיק אנד פאפ הוא קצת...